כאילו בגלל הם אמרו, תוסף לא לשתוק הבוקה. היום אני אמרה אתכם איך עושים שיקוי רעל במשחק, אוקיי. קוראים לו, אני לא יודע איך קוראים לו, לוקחים אבל בצל. הולכים לכאן, סוחטים, שמים מזמיים, אדמיים, ואז אתם שמים את זה. 5 כוסות סוכר. כזה. ושתיים כאלה. כזה. וכזה. וזה. 2, 3, 4, 5. עוד פעם. אתם שמים 3 כוסות כזה. ושתי כוסות כאלה. אוקיי, אתם שמים כזה. 3 כאלה. עוד כזה. עוד פעם, עכשיו 4. ו... אתם שמים טיפה כזאת של קטשופ, עוד 1, 2, 3, ואתם שמים מלא קטשופ, וסיימנו. אתם נותנים לה ו... אוקיי, זה היה הסרטון שלנו, ומקווה שנהנתם. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. יאללה ביי.